טוב, עכשיו השיר השני. אני מכיר את זה. זה של זהבי, לא? לא, לא שרנו את שנייה פעם. או זהבי? מה אתה, זהבי הוא גם זמר? השיר השני. או זהבי. לא, לא, לא. יודע, אני יודע. משוגע זה. אני חושב את השיר מקרב. זה היה מקרב? לא, זה לא היה זה. מקרב יום. זה לא היה זה. ואני אשיר את כל השני. מי שיודע, תשאירו איתנו, ואתם בקרים בטוח מפסח? בטוח שאין. שלאגר בפסח. אני את הראשון? תתחיל, 3-4. וקרב בזורנו Gracias.